תרגול המקום הנעים והשקט. אני רוצה שתדמיינו מקום שנעים לכם להיות בו, מקום שממש כיף להיות שם. יכול להיות מקום שטיילתם בו בטיול, בעולם או בארץ. יכול להיות מקום שראיתם בסרט, שקראתם עליו בספר, מקום שאתם מדמיינים, או מקום אמיתי שקיים בעולם בחיי היומיום שלכם. אז אני רוצה שממש כל אחד יבחר את המקום, מקום שכיף לכם להיות בו, המקום הנעים ושקט שלכם, האישי, של כל אחד ואחד. אז תיקחו לכם כמה רגעים לדמיין ולחשוב על המקום שבקרוב אנחנו נבקר בו. יפה מאוד, בחרתם. עכשיו אני רוצה שתעצמו את העיניים, תנשמו נשימה אחת עמוקה, ותרגישו שלאט לאט אתם נעלמים מהמקום שבו אתם נמצאים עכשיו, ולאט לאט המציאות שלכם משתנה, ופתאום אתם נמצאים שם, במקום הנעים והשקט שלכם. תנסו לשים לב לתחושת המגע של הרגליים שלכם עם המקום שבו אתם נמצאים. רק לדוגמה, אם אתם נמצאים על חוף הים, אני רוצה שתנגישו ממש את המגע של החול בכפות הרגליים, את התחושה של הקירה הקלה הזאת שיש בין החול לבין כפות הרגליים. אם אתם דוחים על דשא, אני רוצה שתדמיינו עד כמה הרגליים שלכם נרטבות טיפה בטל שיש בדשא, ובהדקירה הקטנה שיש בין הדשא לבין כפות הרגליים. וכך, בכל מקום אחר, בין אם זה יהיה שם בלטות, בוץ, עץ וכו'. אז תנסו ממש להרגיש את התחושה של נוכחות במקום הנעים והשקט שלכם. עדיין בעיניים עצומות, אני רוצה שתפתחו את העיניים בדמיון שלכם, ותסתכלו קדימה, ותנסו לתאר את מה שאתם רואים שם. איזה דמויות, איזה צבעים, איך התאורה, מה הדברים שאתם רואים ממש ממול העיניים שלכם. תתארו אותם בשקט, במילים עבורכם. ובדמיון תפנו את הראש שלכם שמאלה, ותתארו את מה שאתם רואים שם, בצד שמאל. דמויות, חיות, אנשים, חפצים. ומה יש בצד ימין? עכשיו אני רוצה שתנסו להריח את הריח של המקום. ותנסו לתאר את הריח שאתם מרגישים ומריחים כאן, במקום הנעים והשקט שלכם. ומהו הטעם שאתם מרגישים בפה? מה הדברים שאכלתם לאחרונה כאן במקום הנעים והשקט שלכם? ותנסו לחקור עם הלשון במגע עם החך על הטעם שאתם מרגישים שם, וזה הרגע, בפה שלכם. איזה נעים להיות כאן, מקום שבו אני מרגיש בטוח, מרגיש אהוב, מרגיש נוכח, מקום שלי. ותנסו בו זמנית לשים לב לתחושות שאתם מרגישים בגוף, ברגליים, בבטן, במצח. תנסו לשים לב לחיוך שעולה על הפנים שלכם, כשאתם נמצאים כאן במקום הזה. ועכשיו נוציא איזו מצלמה מיוחדת, מצלמה שמצלמת מראות, ריחות, טעמים ותחושות בגוף. ותצלמו עכשיו את התמונה התלת ורב-מימדית הזאת, שמצלמת את כל התחושות שלכם, את כל המחשבות, את כל הרגשות שלכם, וזה הרגע. קליק, צילמנו. ואני רוצה שתחשבו שבכל רגע שבו אתם תחושו עצב, פחד, כעס, אי-ודאות, תמיד תוכלו לשלוף מתוך הלב שלכם, מתוך המוח שלכם, את התמונה הזאת שצילמתם, בתוך רגע תוכלו להריח שוב את הריח, להרגיש את הטעם בפה, להרגיש את התחושה של ביטחון בחזה ובמוח. אתם מוזמנים לפתוח עיניים, ולזכור
שתוכלו בכל רגע לשחזר את התמונה הזאת, את התמונה המיוחדת של המקום הנעים והשקט שלכם, שהוא תמיד נמצא שם. תמיד תוכלו להשתמש בו, לשלוף בו, לשלוף אותו ברגעים של קושי, עצב או פחד. תנצלו את זה. שיהיה לכם, המשך יום טוב.